intentarlo, aunque no prometo nada. Pero tú también, si vuelvo, dime que me vas a dar. Don't do it. Use your turn signal. Mészről Edis öngötése, Pivel Seva Mészről Mustáimas, Mészről Mustáimas, Kusin Vesemos, Illat, Mészről Vesemos, Mészről Vesemos, Lajla, Adába Imár, Lót, Muhabba Zolaj. Ze, Szofa Hadesot, Mikol Israel. רשת בן שם כל ישראל, כל החדשות, השידור הציבורי, שלכם ובשבילכם. להיות ועד בית, אתה בהחלט יודע איך, אבל מה יהיה אם חלילה תסתבך? ביטוח חבות אישית לוועד הבית. תגיד לי, אתה אידיוט או מטומטם? תעמוד בצד. תעמוד בצד. חרמון בן 24 מבית ג'אן כתוצאה מפיצוץ רימון בכניסה למצב צבאי. שלושה חיילים נפצעו, אחד בינוני, משטרה, שניים קל. מדובר באירוע שלו את החלון לא לחלוטין ברורות. שלום אדוני, משטרה, תעמוד בבקשה בצד. משטרה. השונה היא שהג'יפ שבו נסעו לשקב החוסם טפש מבית ג'אן שחזר לו מכבר לשירות, מפקד הג'יפ ועוד שני חיילים יוצאים לפתיחת ציר פעילות שגרתית.